אז מה ככה חברים? קם מסר פיצה ולזרקס, הוא בדיוק אכל את הדבר החריף הזה, אני מקווה שאתם מכירים. זה חריף בטירוף, אני עכשיו טועם. אנחנו אשכנזים. בהצלחה לי. טוב, זה. אני מקווה שאתם רואים. אכלתי חתיכה, זה כל כך קטנה. ואני אוכל את כל זה. הצלחה לי. חבר'ה, תנו בלייק ובסאב. אני מתחנן. הוא מתחרט על זה שהוא נולד. אוקיי, כן, הוא מתחרט. אוי פאק. אתה רוצה עוד חלב? אני רוצה מים. קח חלב, קח חלב. אני שנייה קצת הסרטון, אנחנו חייבים להתעשת. טוב חברים. היית שתייה שלי. אני לא. מלא. אני עדיין לא. יש לנו גם עוד הפתעה קטנה. לקחתי כזה קטן. יש לנו כזה, אנחנו מסתובבים. בוא נראה אם יצא. אוי, יצא לנו אחד. מה אתם אומרים? בשביל הצופים אני ועוד אוכל אחד? יצא ירוק. מה אתם אומרים? בשביל הצופים אני אוכל עוד אחד קטן שאתם תראו את זה? אז רגע, אחר כך. יאללה. איך, זה נתן. הייתי חייב. אז יאללה, 3, 4. אין לזה יותר טעם. אין לזה טעם. לי יש טעם. אין לזה טעם. 5 מתוך 10. כן. לא, כאילו שלי. כן. שלך. זה אין טעם. 3. 0. סבבה. לזה, מה חריפות? אני נותן. די! תבינו, אם זה היה 3, הייתם מתאים. כן, הייתם יכולים להגיד לנו ביי ביי. היינו ישנים. אני נותן לזה חריפות. ממה שטעמתי 9. זה היה ממש חריף. ממליץ לא לנסות בבית, אבל אם אתם יוטיוברים ורוצים עם צפיות וסאבים, סתם אותו כמונו, כן. טוב, אז יאללה ביי.